כל העולם שלכם עומד להתמוטט. מה שצריך לעשות הוא להרים את הראש. הצער האבור דגוזסטרוס. נארגן צוות ונפרוץ פנימה, ונעשה את זה בדרך שלי. הקיץ. אחרי שניקח, נאכיל את הפארק לחורף. אתה משוגעס? האנשים פיזרו מלא מלכודות. זה יהיה ממש קשה. אבל ניקח אגוזי מלך, בוטנים, וכבר אמרתי קשו. זה סוכריה? או אגוז? שניהם, אוקיי. תכירו את הצוות. יאללה בלגן! המוח. אנחנו נחפור מנהרה מהרחוב למרתף. אני לא חופר. כי אתה עיוור. מי אמר את זה? הכוח! הלכה עם בעל המוות! אך בראש! הוא מתחתונים שלי! והנובח! היי, אני יכול להצטרף אליכם? אני יודע לשחק מת, תגיד! תראו את הדבר הזה, סוף הדרך! הוא מסתובב לבד! ותתפצחו! תמצאו את הסנאי! אנחנו לא חיות פרא מופרעות! לזה לא ציפיתם, אה? אפשר לגמרי להצליח עם זה. תראו אותה, תראו את הקטע. תעשו! היי, סרלי! מה לאכול ארוחות? אכלת על ארוחת בוקר. שודדי הפיצוחים. אני למדתי הנשמה מפה לפה. הוא בסדר.